Bueno, me Recording start. No, bueno. Itxela, batxo batetik. No, gomari no somatzen ez dira, ez dira, ez dira, ez dira, ez dira, ez dira, לא, אבל אנחנו צריכים לדעת שבזמן שיעור איך אנחנו פותרים את הבעיה. כן. כתוב לי תלמידי מורית, הכל כתוב לי, אבל לא כתוב לי... לא, רק לא שומעים. לא שומעת. לא כל הסטן שמעת, נכון? כן, בהתחלה זהו, זה מה שמצחיק היה. בהתחלה זה שמעתי אותה ושמעתי אותי. מתי אני שמעת אותה? חושבת שמעתי לי? כן. איך לי? דברי? לא, היית מראית. שמעת בתוך העניין? כן, דברי. לא יאמין לך. רוצה שאני יודע מה הבעיה? אילנה? אילנה, את שומעת? שומעת? אוקיי. עכשיו, תני לי רשות, עכשיו יש לך אפשרות למנוע ממני מלדבר. תלחצי על השם שלי במקש ימני. כן, תלמידה נורית. מה הוא נותן לך? מה, במקש ימני? כן, הוא נותן לך איזושהי אפשרות? כן, רמקול. כן. עכשיו אני לא יכולה לדבר. ואם אני אדבר, אני לא יכולה לדבר. פה אז החלטתי ללחצן אותם. וגם יש לך זה, ואני רוצה לבדוק למה את לא שמעת אותי. יש פה בעיה, תראו אותי פה במחשבים פה. כן, לא, עכשיו את המורה, זה שלך. זה שלך, אני התלמידה. אני המורה עכשיו לשמוע אותך. טוב, נורית, את שומעת אותי? כן. אבל אני לא צריכה לשמוע אותך, כי אני חסמתי אותך, נכון? נכון, אתה תחזרי אותי. אז אני אשחרר אותך. עוד פעם לעשות על ה-X, נכון? לעשות על ה-X ולפתור אותך? אוקיי. נו, לא. אוקיי. אוי, מה? כן, השתחררת. עכשיו את שומעת אותי? כן, תבטלי את הטורק שלך. את מה? את הטורק שלך, את יכולה לבטל? את הטייפ שלי? על הטורק למעלה. כן, הוא ללחוץ עליו? כן.